בשנת 2008 נאסר על מאבטחים לשאת עמם את נשקם בתום המשמרת. האיסור הינו גורף, אך סעיף בחוק מאפשר למעסיק לספק לעובדיו אישור חריג לנשיאת הנשק. אישור אותו מספקים המעסיקים ללא הבחנה. כיום אלפי משפחות חשופות לסכנה כתוצאה מכלי הנשק שנמצא בביתם. הפתרון שמציע משרד לביטחון פנים שאחראי על רישוי כלי ירי, יצירתי במיוחד. כסתח לאקדח, הכתבה המרכזית. תעשיית האבטחה בישראל משגשגת. כמעט ואין בה נמצא מקום בילוי או מרכז מסחרי שאינו מתהדר באיש אבטחה. אך לתחושת הביטחון שיוצרת נכוחותם של המאבטחים, יש צד אפל. בעשור האחרון נרצחו מעל 30 נשים בידי בני זוגן באמצעות נשק האבטחה. ריבוי מקרי הרצח לא הביא לבלימה או לצמצום של כמות הנשק החם בענף. בכל מגזר ומגזר שיש לו אחריות למה שהוא עושה, המספרי כלי הנשק הצטמצמו. המקום היחיד שזה לא מצטמצם זה חברות האבטחה, כי זה המגזר המופרט. זה המגזר שלא שוקל שיקולים של שלום הציבור, אלא שוקל שיקולים כלכליים נקיים. ככל שיש להם יותר ביקוש לכלי נשק, ככה יש להם יותר כלי נשק. כמעט 40 אלף כלי נשק, יותר מכל כלי הנשק שבידי המשטרה. ריבוי מקרי הרצח והפשיעה כתוצאה מזמינות הנשק לאחר שעות העבודה, הביא בשנת 2008 לעדכון תקנה בחוק כלי הירייה. התקנה מחייבת חברות ההבטחה להגביל את החזקת כלי הנשק למתחם העבודה בלבד. כלומר, בסוף יום העבודה, המאבטח ישוב לביתו ללא הנשק. כיום, בחלוף 5 שנים, רוב המאבטחים אינם נפרדים מנשקם בתום המשמרת. בוא ניקח את מוסדות החינוך במדינת ישראל. 4,500 מאבטחים עסוקים בהבטחת מוסדות החינוך. מאבטח של בית ספר, שבו לומדים הילדים שלכם ושלי, סוגר את שערי בית הספר ב-4 או ב-5, בתום הפעילות של בית הספר או בתום המועדוניות וכך הלאה וכך הלאה. אין לו איפה להפקיד את הנשק, מפני שב-6:30 בבוקר הוא חוזר לפתוח את אותו בית ספר עם הנשק שהוא קיבל מחברת ההבטחה. אז הוא הולך עם נשקו הביתה. אז האם באמת המאבטח חייב לקחת את הנשק הביתה? מדוע להתקינו חברות ההבטחה כספות באותם מתקנים בהם הם פועלים, כך שהמאבטח ישאיר שם את נשקו בסיום עבודתו כמתבקש בחוק? עמד חבר הכנסת אופיר פינס אז מעל דוכן הכנסת ואמר, אנחנו מחוקקים את החוק הזה כי היו מקרים של מאבטחים שרצחו את הנשים שלהם. אי אפשר להגיד שהחוק הזה הוא לא מתאים. הוא לא מתאים לחברות האבטחה. להם הוא לא מתאים, כי זה שם עליהם אחריות וזה שם עליהם עלות של כסף. הוא מתאים מאוד לכל הציבור כי הוא מגן עליו. לאחרונה יצא המשרד לביטחון פנים עם הנחיה חדשה, האומרת כי החל מאפריל 2013 יחויב כל מאבטח לאחסן את נשקו בכספת שתותקן בביתו. עיקר השימושים בנשק לאחר המשמרת שהביאו לרצח של נשים, ולא רק של נשים אלא גם של אנשים אחרים, היו בידי המאבטחים עצמם. אז מה זה יעזור לנו אם תהיה כספת בבית של המאבטח, בזמן שאותו מאבטח יכול בכל רגע להוציא את הנשק מהכספת או בכלל לא לשים אותו שם? בגלל שהיא לא נמצאת במגירה, יכול להיות, בגלל שהיא נמצאת בתוך כספת, והוא צריך ללכת לחפש עוד המפתח בשביל הדבר הזה, וזה מסבך לו את העניינים יותר, ואז הוא נותן לו יותר, אולי כמה שניות יותר לחשוב, איפה שם את המפתח של הכספת, אני אלך, יפתח, ייתן לו עוד כמה פעולות לעשות לפני שהוא מגיע לאקדח, אני מאמין שזה נותן לו עוד טיפ-טיפה זמן לחשוב אם הוא מה שהוא עושה זה נכון, ולא כמו שהוא האקדח מונח על השידה, והוא פשוט לוקח אותו, והיא נמצאת לידו בחדר והוא רבה. למהלך השנוי במחלוקת, יש עלויות גבוהות שחברות ההבטחה לא מאססות לספוג. הן יודעות כי מכניסת החוק לתוקף, תוסר מעליהן האחריות לנשק שנשאר בידי המאבטחים. הערכה של מחיר של כספת כזאת לצרכן היא בערך 350 ש"ח, כולל מע"מ. עלות להתקנה זה סדר גודל בין 150 ל-200 שקל, זה מה שהיום רץ בשוק. ההוצאה היא בהחלט לא מבוטלת, היא גם לא נלקחה בחשבון בתקציב השנתי של כל חברת אבטחה, אבל מאחר ואני רואה בכספת כאמצעי בטיחות ממדרגה ראשונה, וכפי שציינתי, אמצעי שאמור למנוע נגישות של אף אדם, למעט איש האבטחה עצמו לכספת, חברות האבטחה יישאו בעלות, ירכשו כספות, וינפיקו אותם לאנשי ההבטחה. אני בכלל לא אתפלא אם ההצעה להתקין כספות בבתי המאבטחים הייתה הצעה שהגיעה מכיוון חברות ההבטחה שמבקשות לשחרר את עצמה מאחריות ובעצם לשים את האחריות לכלי הנשק על המאבטחים בעצמם.
כספת אולי תסיר את האקדח מעל השולחן, אך לא את האיום על חייהן של נשים רבות. קשה שלא לתהות על מי בא להגן התקנה החדשה. במהלך הכנת הכתבה פנה כתבנו אילל אלוש מספר פעמים למשרד לביטחון פנים כדי לתאם עמם רעיון, אך כל פניותיו נענו בתשובות מתחמקות.